הכל. תעופי קרן שלי, הקרן של התקווה שלי. תעופי לאדם שיטפל בך כמו שצריך. תעופי לכל מי שאוהבים צדק ויופי בעולם הזה. הקרן הזאת עומדת להתעורר? הקרן של התקווה שגירשתי אותה הפעם. אני לא סובלת את האור הזה. הקרן של התקווה. חיפשתי אותך בכל מקום, מישהו שיקח אותי אליו. אבל מי זה? אני הייתי פעם בתוך גלקסיה. אני הקרן של התקווה. הקרן של התקווה? תקחי אותי בבקשה, את האור של חיי. בבקשה, תחזירי את הקרן של התקווה לגלקסיה. תקחי את החרב הזאת. חרב? תקחי את החרב הזאת ותביסי את גלקסיה. אבל... אין לך זמן לחשוב עכשיו. את חייבת לסיים את הקרב הזה. טוב, אני לא אתן! חרב ותתקפי את גלקסיה. אבל... אין לך זמן לחשוב. אבל... אני לא אתן לך. מה? קבלי את זה! אז זה מה שאת מנסה לעשות. את גם מנסה ללכוד אותי בעזרת החרב הזאת, אבל את לא תוכלי להביס אותי בכוח. לא תוכלי לעשות את זה. הגוף הזה שייך ללוחמת האגדתית. הוא שייך לסיילור גלקסיה. למה את מתכוונת? כדאי שתתכונני. סיילור מון! אני אקח את כל זרי הכוכב, ואני אשלוט בגלקסיה הזאת לבד! בבקשה! מה את אמרת עכשיו? אין לך שום סיבה להילחם! בי או באף אחד אחר! בחיי, את עדיין... מאמינה! אני אסיים את זה. כי כדי ליצור גלקסיה חדשה, כל לוחמות סיילור וכל האור הזה חייבים להיעלם. וגם את. וכמובן גם הקרן של התקווה, היא גם תיעלם, היא תיעלם לנצח, זהו זה! לא! היא כבר לא גלקסיה יותר. מה? הגוף של גלקסיה נמצא עכשיו בשליטה של כאוס. מכיוון שכאוס נלכד בתוך הגוף של גלקסיה, הוא הלך והשתלט יותר ויותר על הגוף של גלקסיה. ואז הוא מצא אותך. הוא מצא אותך
אחרי שהוא מצא את צ'יבי צ'יבי. הוא מצא את צ'יבי צ'יבי. אבל עכשיו כבר מאוחר מדי. בבקשה, סיילור מון, את חייבת להציל את הגלקסיה בעזרת החרב שלך. אבל... די עם זה! די עם זה? מה זה הדבר הזה שיש לך ביד? מה? את לא מבינה שאת פשוט רוצה להילחם איתי? לא! תילחמי! בבקשה, סיילור מון, תילחמי! גלקסיה! את חייבת לעצור את גלקסיה! לא! בבקשה! אני לא יכולה! זהו זה. הקרן של התקווה, שבה את מאמינה כל כך. החרב הזאת! צ'יבי, צ'יבי! אף אחד לא יעצור אותי עכשיו, אף אחד. אני לא מסוגלת לעשות את זה! מלחמה לא יוצרת שום דבר חדש! היא רק פוגעת באנשים! אני ממש מצטערת, צ'יבי צ'יבי! כנראה אין לך אומץ, וגם אין לך גאווה של לוחמת סיילור. אם הרצון לפגוע בכולם הוא גאווה של לוחמת, אז אני לא רוצה את זה. אי אפשר לפתור כלום במלחמות. בסופו של דבר, מלחמה היא לא הדרך היחידה. מה? את נכנעת לי, סיילור מון? אני בכלל לא נכנעת. אני אוהבת את העולם הזה. אני אוהבת אותו מאוד. מה? לפעמים קצת עצוב ולפעמים גם קשה. אבל אני עדיין אוהבת את העולם הזה, שבו הכרתי את כל החברים שלי. אני יודעת שגם את. זה היופי של העולם שלנו. את כזאת סתומה! את לא תוכלי להגן על העולם בלי להילחם. חוסר הרצון שלך להילחם הוא זה שגרם לחברים שלך למות. הם לא מתים. מה? שלושת האורות סיפרו לי. כל עוד אני לא אקנה, הם תמיד יהיו קרובים אליי. אם יבוא הרגע שבו הם באמת ייעלמו, רק אז אני אולי אפסיק להאמין. לכן בגלל זה אני לעולם לא אוותר. אני לא אקנה. תיקני כבר, סיילור מון! האור הזה לא יזרח ברחבי הגלקסיה הזאת! הוא לא יזרח, את מבינה? את תראי אותי! אני אפיץ אותו! אני אפיץ אותו בכל העולם! לעולם לא! סיילור מון! את הפסקת להילחם! אין לך שום גאווה של לוחמת! מה כבר תוכלי לעשות? הדבר היחידי שאת תוכלי לעשות, הוא להיכנע. תיכנעי ותעלמי עכשיו מהעולם, זה מובן? תעשי את זה! אני לא אכנע, לעולם לא! אני מאמינה!
אני מאמינה בעולם שאותו אני אוהבת. אני מאמינה בעולם שעליו כולם רוצים להגן. אני מאמינה בעולם שעדיין נשאר בתוכך. אני מאמינה בתקווה הקטנה שעוד נותרה. מה זה האור הזה? אני מאמינה בתקווה הקטנה הזאת שעדיין נותרה בלב שלך. אני מאמינה בה. בואי איתי. אני אוהבת את העולם הזה. אני אוהבת את העולם שבו כולם חיים. בגלל זה אני לא רוצה להיכנע. אני לא אכנע. אפילו לא לך. לעולם לא. אל תתקרבי אליי! מה? זה לא יכול להיות! גם אני אוהבת אותו. גם אני אוהבת את העולם הזה. אני אוהבת את העולם. אני רואה אותו, סיילור מון. אני רואה את האור שלך. הוא חם כל כך. הוא רך כל כך. תודה לך, סיילור מון. האור שלך זוהר עכשיו בכל רחבי הגלקסיה. האור החם והרך שלך. האור הזה. אז כאוס נעלם עכשיו, מה? הוא חזר למקום הקבוע אליו הוא שייך. למקום הקבוע? כן. בתוך הלבבות של כל האנשים. אז זה אומר ש... בואי נאמין. כן. באנשים שחיים בעולם הזה, שאותו אנחנו אוהבות. הכל יהיה בסדר. מכיוון שהאור של התקווה קיים בלבבות של כולנו. את תראי. את חזקה כל כך. אבל אני לא יכולה לשנות את מה שעשיתי כבר בעולם הזה. אז בואי נתחיל שוב מההתחלה. עדיין לא מאוחר מדי. עדיין יש תקווה. תראו לנו את הדרך! זרעי כוכב, אל תלכו לאיבוד. תודה לך, סיילור מון. תודה רבה. בנות, עשיתי את זה, אבל אני מרגישה בודדה כל כך. אני לא חזקה כל כך. אחרי הכל אני מתגעגעת לכולכם כל כך. בנות. אבל את לא לבד. מה? אתן כאן? את ממש לא לבד, אוסאגי. אנחנו תמיד קרובות אלייך. ריי! אמי! אני מאמינה בך, אוסאגי. אני ידעתי שאת תצליחי לעשות את זה, אוסאגי. מינאקו! מאקו! זה לא חלום, נכון? זה ממש לא חלום. את הצלת את העולם. זה מה שעשית. בעזרת הלב שלך שהיה מלא באמונה. ארוכה. מיצ'יו! אני ממש מודה לך, אוסאגי.
נלחמת בכל הכוח שיש לך. הוטרו, סצונה, אני שמחה כל כך. ג'יבי, ג'יבי. אוסאגי, זו הילדה שהובילה אותי אלייך. מכירה אותה אולי? מאמא שלי! את נלחמת בצורה מושלמת. אוסאגו. מאמא שלי! הכל נגמר עכשיו. היית נפלאה, אוסאגו. כן. צ'יבי, צ'יבי. תודה רבה. תודה לך, צ'יבי צ'יבי. הקרן של התקווה נמצאת בלבבות של כולם. זה מה שהיא לימדה אותנו. זה הדבר הכי חשוב להאמין. המלאכית נעלמה לה. מה? נסיכה! זה ממש נס. זה ממש מדהים. אני לא מאמינה. ברוכה הבאה. כן. המון תודה לכולם. אז אתם חייבים ללכת עכשיו? כן, החברים שלנו מחכים לנו בבית. אני אצור עוד כוכב בעזרת הנסיכה שלנו כמובן. שיהיה בהצלחה. תודה רבה, לונה. לונה! ראש לחמנייה. נו, אז מה? את שמחה שהחבר שלה חזר? אני מודה לך, סייה. אני הצלחתי להתגבר על הכל. גם בזכותך, כמובן. ראש לחמנייה. כן. אני לעולם, לעולם לא אשכח אותך, ראש לחמנייה. נכון. אנחנו תמיד נהיה חברים טובים. היי, אתם. היא תפסה אותך כמו שצריך. את לא מבינה. היא ממש לא מבינה. היי, אמי, מה, גם את עכשיו ככה? אוסאגי, את איטית כל כך. מה קרה? נו, אני לא מבינה. נו כבר, את יודעת, נכון? נו, אני שואלת מכיוון שאני לא יודעת. טוב, אז את גם לעולם לא תדעי. נו כבר, תספרי לי, ריי. קדימה, אנחנו חייבים ללכת. היי, ממורו! אתה תטפל במעטה והלאה, נכון? מישהו כבר אמר את זה קודם. אני יודע שאני משאיר אותה בידיים טובות. כן, אני יודע. אז להתראות, ראש לחמנייה! תשמרי על עצמך. להתראות. אנחנו מודים לך מאוד, סיילור מון. להתראות. אני מבטיחה שאנחנו לעולם לא נשכח אתכם. תשמרו על עצמכם. תבואו לבקר אותנו. אנחנו נחכה לכם. להתראות. תודה לך, סייה. תראו, כוכבים נופלים. אז מה ביקשת מהם, מוטרו? זה סוד. אז מה איתך, סצונה? זה גם סוד. נו, תספרי לי. הם כולם חזרו עכשיו לחיים. כן, זה נכון. הם לא כוכבים נופלים יותר. עכשיו הם כוכבים אמיתיים לגמרי. נכון מאוד. מה אתן ביקשתן מהכוכבים הנופלים? אין מה לבקש, מכיוון שטוב לנו כמו תמיד. נכון, ארוכה? נכון. מאמו שלי, אתה אוהב אותי? כן. מה, באמת? כן. כמה אתה אוהב אותי? מה הסיפור שלך עכשיו? נו, תגיד לי את כמה אתה אוהב אותי. בואי נראה. את גורמת לי אושר. בגלל זה אני אוהב אותך. שמי הוא אוסאגי צוקינו. אני בת 16. אני קצת מגושמת, ותמיד בוכה כמו תינוקת. אבל אני בעצם סיילור מון. לוחמת שמלאה באהבה ובצדק.
כשאיבדתי אותך. כן, אני סיילור מון. נופפתי בידי אל הגב שלך.